שוויון, כאילו בין העמים, שוויון בין העמים. תקשיבו אחד לשני, שני הצדדים, וזהו בערך, שווה וזהו. לדבר ולא לעשות דברים בצורה פיזית, ויותר במילוי. אפשר ידעת איך את השלום? מה שלדעתי יביא את השלום זה שערבים ויהודים יהיו ביחד ושלא יבחנו מישהו לפי הדת שלו או לפי איך שהוא מדבר או לפי השפה שלו ושכולם בעצם בני אדם ביחד ואחווה ולפתור דברים בדיבור ולא במכות או בדקירות או ביריות או במחבלים או בכל מיני דברים אחרים והאחווה והביחד ובעצם תסתכלו מסביב. יתחילו ללכת בדרכים אחרות שהן לא אלימות ושהערבים יפסיקו לתקוף אותנו ושאנחנו נפסיק לתקוף אותם ושיקשיבו אחד לשני ולא לפעול בדרכים של אלימות כי זה לא עושה כלום, זה רק עושה מלחמה. לדעתי הבנה בין אנשים יכולה להביא שלום. זה מגיע לחינוך לדעתי הכל בחינוך וצריך לחנך את האנשים בבית ספר לא להיות אלימים ולדעת לדבר ולשכנע בצורה הגיונית וזה מה שאני חושבת. החינוך של אנשים והדעות הפוליטיות ושיהיה ראש ממשלה טוב. אני מסכימה עם העניין של חינוך, שצריך ללמד את הילדים. גם דרך ארץ קדמה לתורה. צריך ללמד את הילדים כבר מגיל צעיר לא לגזענות ולאהבה ושמחה ואושר. שלום. יותר סובלנות והקשבה לאחר. אני חושב שמה שיביא זה ויתור של שני הצדדים ואי אפשר ששני הצדדים ישבו כמו עקשנים כמו פרא. אני חושבת שבגלל שזה בכל אופן יבוא באיזשהו שלב אז צריך לקדם את העניין. מה שלדעתי יביא את השלום זה ששני הצדדים יבואו עם ראש טיפה יותר פתוח לדברים חדשים ואם כל אחד יבוא אחד לקראת השני. אני חושבת שהדרך להביא את השלום זה אהבת חינם. לא לעשות דברים פזיזים מדי ולהיות קשובים לצד השני ולא לעשות דברים יותר מדי פזיזים ושיהיה לנו אכפת אחד מהשני, משני הצדדים, כאילו לשים את עצמך במקום של האחר ולחשוב על המצב שלהם. שלום קבלת השונה, חברתיות, אהבה בעם, נתינה, כל מיני דברים שמשתווים מזה. אם אנשים יתחילו להקשיב אחד לשני ולא להגיד סתם, ככה נפשי למעלה. יביא את השלום זה אם לנהל שיח בלי אלימות וריבים, אז סבלנות מצד שני הצדדים.